שלום, שמי יוחאי כהן, אני נולדתי בישראל. ההורים שלי הגיעו מתוניס, סבא וסבתא הגיעו מתוניס, והמקום בתוניס קוראים לזה ג'רבה, זה אי בתוניסיה. שם יש הרבה משפחות יהודיות ומשפחות מוסלמיות שגרו וחיו ביחד. הסבא וסבתא שלי הגיעו לארץ בשנת 48. בבית דיברנו את השפה העברית, מה שאני מדבר עכשיו. ואני מאוד מאוד המשכתי לשפה העברית, מאוד אהבתי את השפה העברית, מאוד אני אוהב את השפה העברית, ואני גם כן שר בשפה הזאת. אני חזן בבית הכנסת בניו יורק, בברוקלין ניו יורק, שבבית כנסת אנחנו מדברים, מתפללים בעברית, אני עושה שיעורים גם כן בעברית. ובבית דיברו גם כן את השפה הערבית. הערבית שאנחנו מדברים היא לא ערבית מדוברת שהסורים המצרים מדברים, כל עדה יש לה את הערבית שלה. הערבית הג'רבאית, הערבית הטוניסאית, מעורבבים בה הרבה מילים בעברית גם כן, וזה הסלנג המיוחד שהיה בג'רבה, זה סלנג שונה מהרבה מקומות בעולם. כמה דברים שקשורים לשפה העברית ולשפה הערבית. אחד מהדברים שאני יודע מהרמב״ם כתב, שהשפה העברית כמובן היא קדומה יותר מהשפה הערבית, והשפה הערבית זה התפתחות של השפה העברית. אפשר להגיד התפתחות, אפשר להגיד גם כן שינוי של השפה העברית, הם לקחו ושינו את השפה העברית. היום השפה שאנחנו מדברים, שרוב העולם מדברים, היא לא שפה עברית תנכית. לשפה העברית התנכית יש לה הרבה מה לדבר, מה להגיד. רוב האנשים היום לא מבינים את השפה הזאת כל כך. רק אם אתה לומד עברית מתוך התנ"ך, מתוך התורה, אז אתה יכול להבין את השפה התנ"כית. מה שמדברים ברחוב זו שפה שנוצרה בשנים האחרונות, ב-60 שנה האחרונות, כמו אליעזר בן יהודה ועוד כמה אנשים שהם פיתחו שפה חדשה. וזה מה שאנחנו מדברים. מה שאני מדבר, כמובן שזו שפה עברית, גם כן יש מילים שאני מדבר מתוך התורה, אבל זו שפה שאנחנו לא כל כך משתמשים איתה בתורה. בג'רבה היו אנשים מדברים הרבה עברית, כמובן שהרבנים, החכמים היו משתמשים בכתבים שלהם בעברית, אבל כמובן שגם כן ברחוב היו מדברים בערבית. ואני אתן לכם דוגמה על השפה הג'רבאית ועל הטוניסאית, איך שהם מדברים. כמה מילים שאני אתן לכם דוגמאות לגבי הערבית והעברית. אם למשל רוצים לשאול בן אדם בשפה הערבית מה שלומך, אז ישאלו אותו כיף אל-חל, או כיף אל-חל, בדרך כלל זה המילה שישאלו בן אדם בערבית. בערבית טוניסאית יש להם קצת מבטא שונה, לא רק מבטא, גם כן מילים שונות, וזה יהיה, הסלנג יהיה שנוע חלק. שנוע חלק זה בערבית טוניסאית. הרבה בשפה הערבית אומרים כתיר, ובשפה הערבית הג'רבאית או הטוניסאית אמרו את המילה ברסה או ברשה. הרבה שינויים בין היהודים לערבים, גם כן בשפה שהיהודים היו אומרים במקום שא, סא. יש הרבה מילים גם כן בין השפה הערבית בטוניס לבין, זה סלנגס, בין הערבית בטוניס לערבית בג'רבה, גם כן שונים. כשהיהודים הגיעו לארץ הם היו גם כן מדברים בערבית, בבית מדברים בערבית ובחוץ מדברים בעברית. אני נמצא כאן בניו יורק, אני מלמד את השפה העברית, אני גם כן דובר את השפה הערבית בגלל שיש פה קהילה גדולה של סורים, לבנונים ומצרים, ואני דובר את השפה עם הסלנג שהם מדברים ולא עם הסלנג הטוניסאי. סיפור מאוד קצר ומעניין, כשנסעתי לטוניס לפני כמעט 5 שנים, אז התחלתי לדבר עם האנשים שם בערבית, ואז הם שאלו אותי אם אני מטוניס או אם אני מסוריה.
ואני אמרתי להם, לא, אני לא מסורי, אני מתוניס, המשפחה שלי מתוניס, והם לא האמינו לי, כי אמרו לי שהסלנג שאני מדבר הוא בשפה הערבית התוניסאית. וזה מאוד מעניין שהרבה אנשים אין להם את זה. אם אתה נולדת בתוניס, אז אתה, הסלנג שלך יהיה סלנג תוניסאי, ואם אתה נולדת בסוריה, אז הסלנג שלך יהיה סלנג סורי. אז אצלי זה קצת השתנה בגלל שאני גר פה בקהילה בניו יורק, בקהילה הסורית, ואני חי איתם מאוד הרבה שנים. אז גם הסלנג שלי, גם כן המבטא שאני מדבר, בערבית קוראים לזה הלהג'ה, השתנה לי מאוד מאוד הרבה. על השפה העברית קצת, קודם כל השפה העברית, הבסיס של השפה העברית היא נלקחה מהתורה, התורה היא היסוד של השפה העברית, ומשם התפתח גם כן הדקדוק של השפה העברית, משם התפתח גם כן הצורת דיבור של השפה העברית, ועד היום אנשים מדברים את השפה הזאת. היהודים בעולם לא כל כך רבים, אנחנו אפילו פחות מכמעט 1% בכל העולם, זאת אומרת שהשפה הזאת היא לא שפה כל כך מדוברת בעולם, אבל עדיין כמעט כל האנשים בעולם, לא כל, אבל הרבה אנשים בעולם יודעים מי זה היהודים ושהשפה שלהם זה השפה העברית. תודה רבה.